לאמא יקרה מזל טוב. אמא, קודם כל, המון המון מזל טוב ליום הולדתך 47. והמון תודות על 20 שנה שמתוכן הקדשת בשבילי, ויותר מאוחר בשביל נדב וגיא. אמא, אני לא חושב שקיימת אישה כמוך שיכולה לתת מעצמה כל כך הרבה בשביל המשפחה שלה. ואני מעריך אותך מאוד על כך, גם אם לפעמים זה לא נראה לך ככה. אמא, אני מאחל לך שלא תדעי צער בחיים. ותהי תמיד מאושרת, ותעשי תמיד רק מה שטוב לך. אמא, לא משנה מה תעשי או לאן תלכי, תמיד תזכרי ותדעי שאני אהיה שם בשבילך. לתמוך בך ולעזור לך במה שרק תבקשי. אז שוב, אמא, המון מזל טוב, עד יותר מ-120, ושתישארי תמיד האמא מספר אחד. אוהב אותך מאוד, ערן. הוא הבטיח שהוא יהיה פה תמיד בשבילי, והוא לא קיים. אבל תמיד בלב שלי, כל שנייה בחיים, בכל רגע. אין רגע שעובר, וערן לא איתי. אין רגע שאני לא חושבת עליו, או לא נזכרת בו. הוא שומר עלינו מלמעלה. סמל ראשון, ערן דן גור, בן 20 מירושלים. מספרים עליו שהוא אהב מאוד את המולדת. בלט מעל כולם, עוד שהוא היה קטן. ערן שלי היה בגן. הוא הגיע לגן, ילד קטן, בלודיני, צנום, עם שתי עיניים כמו שתי חתיכות של מים. אני זוכרת אותו גם כילד יפה תואר, יפה תואר ושקט. ילד שאהב תמיד לעזור לחברים, להיות מעורב בדברים, להקשיב, לספר. ערן שלי הוא הילד הנצחי שלי. תמיד הייתה לו הרצינות הזו להקשיב, להבין, לראות את האחר, לתת. ערן בשבילי היה עולם ומלואו. ערן שלי, תלמיד שלימדתי אותו בכיתה ג' לפני 16 שנים. אני זוכרת אותו כילד חייכני, עם עיניים בוהקות וצוחקות. היה תלמיד מצטיין בכל המקצועות. ערן שלי למד אצלי בי"ב 8 בכיתת מחשבים, כיתת מצטיינים. בכיתה הוא ישב ליד ארז כל הזמן. ארז וערן היו חברים מעולים. ערן שלי היה חבר מאוד מאוד טוב שלי. פגשתי אותו פעם ראשונה בכיכר הכוכב ברמת שרת. ארז אז הביא אותו. ערן היה מצטיין בכל דבר שהוא הנוגע בו, עושה אותו. אם זה בלימודים, אם זה בבחורות, אם זה בבילויים. הילד שאם הוא עושה משהו, עושה אותו על הצד הטוב ביותר. בהפסקות הוא היה משחק עם חברים, עם זה, אבל כשהיה נכנס לשיעור, רצינות מוחלטת. אין, זה לא היה זמן להתברבר, לשחק. מיד נכנס לעניין, גם מאוד מסודר ומאורגן. הראשון מוציא את המחברות, מסדר וזה, ותמיד מכין שיעורי בית, לא מפספס דברים. הוא גם רצה להצליח, זאת אומרת, הוא לא רצה לקבל ציונים לא טובים, הוא רצה להיות בין המצטיינים. תמיד הוא היה כזה. כל דבר הייתה לו רצינות תהומית, שזה חייב להיות מושלם. כשהוא קיבל 99 בתיכון, הוא רדף אחרי המורה עד שהעלה לו את הציון ל-100. אהב מאוד ריתמיקה, בזה אני זוכרת, ואהב לקבל את תפקיד המצילתיים כשעשינו תזמורת. לא היה רגע שלא היינו ביחד מבלים, הולכים לים, מהים שמים את הים, הולכים לסרט, לאכול, מסעדות. ערן היה בליין רציני, היה יוצא לבלות עד אור הבוקר, חוזר ב-4, יושב, לומד עד 6, הולך למבחן ומביא את המאה. ערן היה אח למופת, אהב מאוד את האחים שלו.
גם כבר בברית של גיא אפשר לראות אותו מחבק את נדב ומאוד מתעניין בתינוק החדש שהצטרף. תמיד היו לו את התחפושות הכי הכי מיוחדות. עכשיו, כששאלתי למה אתם מתחפשים, כולם היו פתוחים וסיפרו למה, ואירן היה שומר את זה בסוד. אני זוכרת שהוא התחפש לאסטרונאוט, והייתה תחפושת יוצאת דופן. אירן בכיתה א' התחפש לאלף, ואז כתבנו על הגלימה אלף בכיתה א', תחפושת ממש מוצלחת. באחת השנים שהוא היה בגן, הוכרז על יום המורה. ואחת האימהות החליטה לכבוד יום המורה להכין ברכה, והילדים בצד שני של הברכה, כל אחד חתם את שמו, כל אחד כפי שידע לכתוב את שמו, וגם ערן כאן באמצע רואים את חתימת ידו בצבע האהוב עליו, ירוק. ערן תמיד דאג לי. תמיד היה אכפת לו ממני. תמיד היה אומר לי, אמא, את תעשי מה שטוב לך. כל מה שאת צריכה זה לדאוג לעצמך. ביום של הגיוס אני רק בכיתי. וזה היה כזה הרגשה נורא נורא קשה, אפילו לא יודעת להסביר למה. הרגשה של, לא יודעת, של פרידה כזו, ועד כשנפרדתי ממנו עד הבית בכיתי, היה לי ממש קשה הפרידה, לא יודעת, כאילו, לא יודעת, משהו מבשר רעות. ערן שלי זה חבר, זה אדם שתמיד שמח לעזור, תמיד היה לו חברות לעשות עוד. הוא חשב כל היום, זה רק על לחזור להיות לוחם, זו הייתה השאיפה שלו. והוא חתר למטרה עד אשר הוא השיג אותה. והוא, בלי קלישאה, הוא מהבחורים הטובים, שעמד בראש, שנלחם בראש, הוא יכול היה להיות בעורף, הוא יכול היה להיות מאחורנית, אבל בשבילו זה לא היה שירות משמעותי, בהתחשב בעובדה שהוא לא היה רק אדם פרטי, אלא הוא גם ראה את הפן הלאומי. הוא הבין שהמשמעות של החיים שלו היא לא רק בהיבט של ערן שחושב רק על עצמו, אלא גם מה הוא יכול לתת. לפעמים אני מכה על חטא זה שתמכתי בערן והודעתי אותו להילחם על לחזור למבצעית כמו שהוא רצה, ולא להישאר מודרך, כמו שקוראים לזה, בקורס מקים. כי ההרגשה היא שאולי היה לי חלק בגורל של ערן, בכך שהודעתי אותו. אבל לא היה מצב שאני לא עודד את ערן. לא היה מצב שאני לא אהיה בגב שלו, ולא היה מצב שאני לא אסמוך על מה שהוא רוצה. ולכן זה היה מלאכותי אם לא הייתי עושה את זה. ואני יודעת שערן נלחם לחזור למבצעית כמו שהוא רצה. להיות עם החברים בקו הראשון. הוא אף פעם לא התלונן, הוא תמיד אמר, אמא, אם אני לא אעשה את זה, אז מי יעשה את זה? אני חייב להיות ראשון. הציעו לו אז להיות, נראה לי, מפקד בפלחות, המגד הציע לו, הוא מפקד במסייעת. הוא החליט שאין דבר כזה, אני רוצה מבצעית. תמיד ערן היה במרכז הזה. איפה שיש אקשן, הוא תמיד צריך להיות. אי אפשר להפריד אותו מהאקשן. הייתי אומרת לו שכמה אני מתגעגעת אליו וכמה הוא חסר. וכמה הנוכחות שלו חסרה בבית, והוא היה צוחק מעבר לקו, אומר, נו, מה את מגזימה, אני עוד שבוע חוזר. הייתי תמיד מתעניינת לשאול אם קשה לו, איך הוא מתמודד, והוא בחיוך שלו תמיד אמר, מה, קטן עליי, אני מסתדר, את יודעת שאני מסתדר, אמא. כשהייתי דואגת, שהוא היה אומר שעושים מבצע או משהו, היה אומר, אמא, את יודעת שלא יקרה לי כלום. את יודעת שלא יקרה לי כלום. אל תדאגי. מבחינה הזאת, כאילו, תמיד יכולתי לסמוך עליו, שהוא יעשה את הדבר הנכון, שלא יקרה לו כלום. ותמיד הוא, כשהוא הבטיח שהוא היה חוזר בזמן, הוא היה חוזר בזמן על הדקה. אם סיכמנו שהוא חוזר ב-12, כשהמחוגים התאחדו 12, הוא היה בבית. זה
לא נתן לי שום רגע לדאוג. ולכן גם כשהוא צלצל בפעם האחרונה ביום שישי, בארבע אחרי צהריים, ואמר לי שהם נכנסים לעזה, גם אז לא דאגתי. נפל מצמר או קטע בסדרות, והרגה שם בן אדם בתוך המפעל או בתוך בית ספר, אני לא בדיוק מזוכר מה שהיה, ופשוט אמרו לנו, אין יציאה הביתה, הכל מוקפא, ותכננים כניסה לעזה. כל אחד כבר התחלק לפקלים, ערן קיבל את האלונקה. זהו, התחלקנו בעיקרון שתי כיתות, אותו שמו בכיתה א', אותי שמו בכיתה ב'. נכנסנו לסמטה, בכניסה לסמטה אתה רואה כל הבתים כאילו עם גלים, אחד של חמאס, אחד של ג'יהאד איסלאמי, כל אחד והגלים שלו. ופיצום, משום מקום, פשוט אין לי מושג, אני עדיין לא זו. פשוט הכל פתאום מתפוצץ, כל רעש, כל יריות, ואין לך מושג בכלל מה קורה, אתה בסוג של בלבול. אז יודע, איך שהתחיל הירי, פשוט נשקפתי אחורה. נשקפתי אחורה. עכשיו, מכל מקום, צעקות של חובש, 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 ואני מסתכל מצד ימין שלי, ואני פשוט רואה את ערן. עכשיו, אני רואה את ערן, בסוג של שוכב כאילו, לא אכפת לו, פשוט לא אכפת לו מכלום. שוכב כזה בכיף שלו. עכשיו, אתה לא יודע מה קורה, זה נראה לך, אתה לא יודע מה קורה פשוט. ואז התקרבתי אליו יותר כזה, ואני עושה לדבר איתו, ואני רואה שהוא בכלל לא מגיב לי. ואז צעקתי לנועם, נועם החובש. אמרתי לו, נועם, בוא, זה, אז נועם עושה לי, עזוב אותו, בסדר. הוא, נועם ידע, נועם ידע מה קרה, נועם כנראה היה בו, היה אצלו לפני כן. הוא הבין ש... הבין מה קרה שם לפני כן. פשוט אמר לי, עזוב, הכל בסדר. יש פה פצועים יותר קשים. ואני רואה שיש דם, ואני מסתכל. ואני רוצה להגיד לו, לא נכון, אתה טועה. זה, אבל אומר לי, הכל בסדר. בסדר, אז הכל בסדר. חלמתי שקציני העיר דופקים בדלת ואני מציצה בעינית ולא פותחת. ותוארתי בבעלה ואמרתי איזה מזל זה חלום, זה לא אמיתי. משעה אחת דפקו בדלת, פתחתי את הדלת ועמדו ארבעה קצינים וזהו, מאותו רגע. אתה יודע שהחיים שלך לא יהיו אותו דבר אף פעם. אין את ערני, ערני לא יחזור, זהו, ומפה צריך להמשיך בלי היד שלך. אני כל יום לפני השינה מבקשת ממנו שיבוא. אומרת, ערני, אמא רוצה לראות אותך, אמא רוצה לחבק אותך, רק הלילה תבוא. הוא בא באופן נדיר. בפעמים שחלמתי עליו, הוא היה תמיד שמח, תמיד מאושר. הייתי אומרת לו, ערני, איפה אתה? אתה לא מת, אתה חי. אז הוא היה מחייך כזה את החיוך הביישני שלו. ותמיד איכשהו הייתי מנסה להגיע אליו, ולא מצליחה, הוא היה כזה מתרחק. בוודאי הייתי מספרת את כל מה שסיפרתי לך עד עכשיו. הייתי מספרת לו אולי גם קצת על זה שסבתא שלו הייתה מטפלת של הנכדה שלי והם היו נפגשים שם בבית יחד עם גיא שהיה באותה תקופה אצל סבתא. עכשיו משלים פערים. שואל אותו, מה עשת שלו עם בחורות? רץ מחבק אותו. נותן לו חיבוק הכי גדול שאפשר. הייתי אומרת לו כמה אור הוא נתן לאנשים אחרים, וכמה דרכים הוא התווה לחברים אחרים, וכמה סמל ודוגמה הוא משמש לאחרים, וכמה הוא חסר בעולם הזה. הייתי מחבקת אותו, רק מחבקת. להרגיש אותו שוב, את הריח שלו, את החום שלו, את החיוך שלו. אני גרה מול
למים בין שדות ובין חול מעליי השמיים וממול ים כחול לפעמים אתה חי בו לפעמים אתה מת לפעמים הדמיון פה כבר נראה כמו אמת יש לילות של ירח במזרח הזה יש ימים שצורח הכאב בחזה אני גרה מול המים והאופק רחוק וגבוהים השמיים והים הוא עמוק יש לה יופי פותח של לקבוץ מלחמה פה גדלים מסבי זעם בין פרחי נחמה כאן יודעות השפתיים לחייך לזמן כאן בוכות העיניים כבר שנים אני גרה מול המים ונופים משכבר מספרים לי בינתיים איך הפכו לאפר כאן תמצא בכל אבן גם שרידי חלומות כאן עושים את הסבר בתוך סל השמחות כאן שותים את הצער בגביעי אהבה כאן שרים שירי סער בין תפילות השכבה